שאלתם את עצמכם אי פעם, איך משני תאים בודדים, זרע וביצית, נוצר תינוק במהלך 9 חודשי ההיריון? שלום, אני דוקטור נועה אלבלדה, והיום נדבר על חלק מהתהליך הזה, ונראה איך המוח מתפתח במהלך העוברות. הביצית ותא הזרע מכילים את החומר הגנטי של הורינו. כשהם מתמזגים, אנחנו מקבלים תא מופרה. התא הזה נקרא זיגוטה. עכשיו, מהתא הזה, יתחיל תהליך מופלא של 9 חודשים, ובסופו נקבל תינוק, שהגוף שלו מורכב מ-37 טריליון תאים. תחשבו על זה, זה 37 ועוד 12 אפסים. מתוך כל התאים האלה, 100 מיליארד יהיו תאים של מערכת העצבים. אז איך זה קורה? באופן כללי, במהלך ההתפתחות, מתרחשים שני תהליכים עיקריים. התהליך הראשון נקרא צמיחה או גדילה. בתהליך הזה תאים משכפלים את עצמם בקצב מאוד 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 מהיר. וככה אנחנו בעצם מייצרים את חומר הגלם שממנו ייבנה הגוף של התינוק. זה ממש תהליך שאפשר לדמות אותו לתהליך של copy-paste, כי השכפול של התאים נעשה בצורה מדויקת. התהליך השני הוא תהליך של התמיינות, או באנגלית הוא נקרא דיפרנציאציה. בתהליך הזה, התאים משנים גם את הצורה שלהם וגם את התפקוד שלהם, ככה שהם הופכים להיות שייכים לרקמות ספציפיות. למשל, חלק מהתאים יהפכו להיות תאי דם. תאים אחרים יהפכו להיות תאים של מערכת החיסון. קבוצה נוספת של תאים תהפוך להיות תאי שיער או תאי עור, וכן הלאה וכן הלאה, כל סוגי התאים שקיימים אצלנו בגוף. מעכשיו ועד סוף הסרט, אנחנו נדבר רק על סוג אחד של תאים, והם התאים שירכיבו את מערכת העצבים, שנקראים הנוירונים. כל התאים של מערכת העצבים מתפתחים מרקמה שנמצאת בחלק האחורי של העובר. זה החלק שבסופו של דבר יהפוך להיות הגב שלו. הרקמה הזאת נקראת רקמת האקטודרם. בשלושת השבועות הראשונים להתפתחות העוברית, נוצרים מעין שני רכסים ברקמה. והרכסים האלה הולכים ומתרוממים עד שהם פוגשים אחד את השני ובעצם נוצר לנו צינור חלול. הצינור הזה נקרא צינור העצבים. והוא בעצם הבסיס של מערכת העצבים הבוגרת. למעשה, אם תסתכלו על מערכת העצבים של אדם בוגר, אתם תראו שהצורה הבסיסית שלה היא צורה של צינור. זה מאוד בולט בחוט השדרה, אבל רואים את זה גם טוב באזורים של גזע המוח. אחרי שנסגר צינור העצבים, מתחיל רצף מאוד מאוד מובנה ומסודר של תהליכים שנדבר עליהם עכשיו בקצרה. בשלב הראשון, אחרי שנסגר צינור העצבים, מתחיל תהליך שבו הדפנות שלו מתעבות מאוד. למה זה קורה? כי הנוירונים שיושבים שם מתחילים לשכפל את עצמם בקצב מאוד מאוד מהיר. ככה בעצם נוצר חומר הגלם לבניית המוח. אתם זוכרים איך קוראים לתהליך הזה? נכון, תהליך של גדילה או צמיחה. השלב הזה גם נקרא שלב הנוירוגנזה. נוירוגנזה, המשמעות של המילה הזאת, היא יצירת נוירונים חדשים. בשלב השני, הנוירונים מתחילים לנדוד ובעצם לפסל את הצורה הבוגרת של מערכת העצבים ושל המוח. אתם בטח שואלים את עצמכם איך נוירונים יכולים לזוז. הם לא עושים את זה לבד. הם עושים את זה בעזרתם של תאים מיוחדים, שנקראים תאי גליה רדיאליים. רדיאליים מהמילה רדיוס. התאים האלה בעצם יושבים בצינור העצבים, אבל יש להם שלוחה ארוכה שנשלחת כלפי חוץ. הנוירונים הצעירים שלנו קופצים על השלוחה הזאת, ומתחילים לטפס עליה ולבנות את המוח הבוגר. אפשר לחשוב על תאי גליה רדיאליים כמעין הפיגומים שבעזרתם נבנה המוח. חשוב לציין שלא כל הנוירונים במוח נודדים בבת אחת. יש תהליך של גלי נדידה. זאת אומרת שכל פעם קבוצה אחרת של נוירונים יוצאת לדרך, והמוח שלנו בעצם נבנה בשכבות. אחרי שהנוירונים סיימו לנדוד והגיעו למיקום הסופי שלהם, מתחיל תהליך או שלב שנקרא סינפטוגנזה, יצירה של סינפסות. השלב הזה הוא בעצם מרוץ של שידוכים. כל הנוירונים מתחילים לעבוד מאוד מאוד קשה בשביל למצוא בן זוג, לקיים איתו נקודת מפגש, סינפסה. למה אני קוראת לזה מרוץ? כי
כי בתהליך ההיווצרות של המוח נוצרים הרבה יותר נוירונים ממה שצריך. ונוירון שלא יהיה זריז מספיק למצוא בן זוג, לקיים איתו סינפסה, פשוט לא יצליח לשרוד וימות. למה זה בעצם קורה? כי ברגע שנוצרת הסינפסה, ברגע שנוירון יוצר מפגש עם נוירון אחר, מופרשים באזור הזה חומרים שנותנים לנוירון את הסימן לפרוח ולסגשג. בלי הסימן הזה, הנוירון פשוט נובל. אתם רואים, כמו בני אדם, גם נוירונים קשה להם להיות בודדים. בשביל למצוא בני זוג, הנוירון משתמש במבנים שנקראים חרוטי גדילה או חרוטי צמיחה. באנגלית הם נקראים growth cones. מה עם המבנים האלה? המבנים האלה הם בעצם שלוחות שנראות ממש כמו כף יד. השלוחות האלה מתחילות לגשש במרחב ולחפש נוירונים אחרים שאפשר להתחבר אליהם. התנועה של השלוחות האלה במרחב היא בכלל לא אקראית. יש כל מיני תמרורים וסימנים שמכוונים את חרוטי הצמיחה להגיע למקומות מסוימים. מה זה בעצם התמרורים והסימנים האלה? מדובר על חומרים כימיים שהמוח שלנו מפריש. והחומרים האלה יכולים או למשוך אליהם את חרוטי הצמיחה, או לדחות אותם וככה להרחיק אותם למקום אחר. מכיוון שבגדול לכולנו כבני אדם יש תוכנית ארכיטקטונית מאוד דומה, התנועה של חרוטי הצמיחה אצל כולנו היא די דומה, ולכן בסופו של דבר גם המוחות שלנו מאוד מאוד דומים אחד לשני. בכל מפגש של שני נוירונים יכולות להיווצר כמה סינפסות. יש נוירונים שמאוד מאוד מחוברים ביניהם, ויש כאלה שקצת פחות. ממש כמונו בני אדם בחיים האמיתיים. יש אנשים שיש לנו איתם המון ערוצי תקשורת. גם בטלפון, גם באימייל, גם בפייסבוק, גם בוואטסאפ. ויש אנשים שאנחנו מתקשרים איתם רק דרך ערוץ בודד, או רק במייל, או רק בטלפון. כמו שהמוח מייצר הרבה יותר נוירונים ממה שהוא צריך, הוא מייצר גם הרבה יותר סינפסות ממה שצריך. ולכן, אחד השלבים הסופיים בהתפתחות המוח הוא שלב שנקרא גיזום סינפטי, או באנגלית synaptic pruning. בשלב הזה, חלק מהסינפסות שנוצרו מתפרקות, והמוח מקבל את הצורה הבוגרת והסופית שלו כמעט. עד עכשיו דיברנו על שלבי ההתפתחות העיקריים של המוח בזמן העוברות. בחלק השני של הסרטון נראה מה קורה כשהשלבים האלה לא מתרחשים כמו שצריך, ונדבר על זה שהמוח שלנו ממשיך להתפתח גם אחרי שאנחנו נולדים, אפילו עד גיל 20 ואחריו. להתראות בחלק ב'. היי נועה. היי נאווה. אז בעצם מה שסיפרת נשמע שלכולנו מתפתחת פחות או יותר אותה רשת. מטריד קצת, איפה אינדיבידואליות? אז זה נכון שלכולנו בגדול יש את אותה תוכנית בנייה במוח מבחינת איזה נוירון מתחבר לאיזה נוירון ואיפה, אבל גם לסביבה יש השפעה עצומה על התפתחות המוח שלנו. וכדאי שתישארי, כי אנחנו הולכים לדבר על זה בחלק ב' של הסרטון. נתראה בחלק הבא.